עכשיו הנושא בדידות, בסדר? מעניין. אוקיי, בדידות. עכשיו השאלה איך להתמודד עם בדידות. בא בן אדם אומר, אשתו מתה, בעלה מת, הילד עזב, משהו, בדידות. איך להתמודד עם בדידות, מה התשובה? מה ההיגיון אומר? היה לנו סיפור כזה שאדם, כשהוא לא בודד, אז יש לו איזה שהם, הוא מפיק תועלות מזה שהוא לא בודד, כי יש לו מישהו לידו. אוקיי. ואז הפתרון הוא למצוא איזה תועלות הוא השיג, ושהוא ינסה להשיג את אותן תועלות בצורה אחרת. סוף כל מה שאמרת זה נכון. בוא נבדוק מה הלא בדידות נתנה לך, ותראה מה אתה עושה. או שאתה יכול להשתחרר מהרצונות האלה, או שאתה יכול להשיג אותם בצורה אחרת. או שאתה תבין שאין דרך להשיג אותם, ואז אתה גם תהיה שלם עם זה נגיד. אוקיי? עכשיו איזה רצונות לדוגמה נגיד, מה נגיד נותן לאנשים אהבה, זוגיות, חברים, מה נגיד זה נותן? כשמנתחים את זה, מה זה נותן? תחושה של שייכות נניח. אוקיי, מה נותן לתחושה של שייכות? מה, כי תחושה של שייכות זה לא אומר הרבה, זה כמו להגיד מה נותן לו חברים, חברים. מה זה אומר? תבין, מה נותן לו חברים? תחושה של שייכות. למה בן אדם צריך תחושה של שייכות? להרגיש טוב. אה? להרגיש טוב. בסדר, אבל להרגיש טוב זה כללי מדי. מה נותן לו חברים? רגע, שנייה, שייכות. למה בן אדם רוצה שייכות? בוא ננתח את זה. להרגיש שהוא לא זר. למה הוא רוצה להרגיש שהוא לא זר? זר ממי? להרגיש שהוא חלק מהמקום, וזה עוזר לו להרגיש טוב. בצורה שאדם מרגיש ביטחון. בוא נמשיך עם הסיפור של השייכות. בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש שייכות. למה הוא רוצה שייכות להרגיש? בשביל הביטחון שהוא מרגיש מהשייכות? כן, כשהוא... אז אתה ניתבת את זה לביטחון? כן, מקום מוכר, ביטחון. אז אתה אומר שהמהות זה תחושת ביטחון, לדוגמה. של שייכות. שנובעת מהשייכות. כן. מה עוד יכול להיות שיש שורש לשייכות? איזה עוד סיבה יכולה לגרום לבן אדם לרצות תחושת שייכות בלי קשר לתחושת ביטחון, נגיד? שהוא חלק ממשהו גדול, אדם תמיד רוצה להרגיש שהוא... ולמה הוא רוצה להרגיש שהוא חלק ממשהו גדול? חלק ממשהו גדול לא תמיד זה משהו גדול, יכול להיות שפה זה שייכות משהו. כן, למה בן אדם רוצה להרגיש שהוא חלק ממשהו? הוא כביכול, יש לו איזשהו ייעוד, מטרה, שהוא לא סתם קיים. בדיוק, אז אם בן אדם קם בבוקר וחי את החיים ולא טוב לו, כולם מבין בשביל מה הוא חי, אז אם הוא נמצא עם אנשים שהם חיים בצורה כלשהי, והוא אומר אני שייך אליהם, אז אני חי כמוהם. אז הוא לא שואל את עצמו למה הוא חי. כן, יכול להיות שהוא גם עוזר להם ונעזר, איזשהו... ככה ככה אתה עוזר, אני אומר משהו, אני אומר שהשייכות נותנת לבן אדם אפשרות לחיות את החיים בלי לשאול את עצמו למה. הוא פשוט מאמין, טוב, אם כולם עושים את זה, כנראה שזה בסדר. בלי להבין למה הוא עושה את הדברים. הוא לא נכנס כנראה למחשבות. כן, נגיד בן אדם, דוגמה, אין לו כוח לחשוב אם הוא חי נכון או לא, אז ברגע שהוא שייך לאנשים אחרים, אז הוא אומר, טוב, מה שהם עושים זה בסדר. אבל מה נגיד לדוגמה, נגיד, בוא נגיד זוגיות לדוגמה, מה נותן לבן אדם? כי שם זה לא בהכרח שייכות. איזה דברים נגיד יכול לתת לו זוגיות? אני מקורא לזה מסגרת. מה רע במסגרת של לבד? מה קשור מסגרת? מסגרת, לבד. יש כאילו מגבלות, כי חופש, אם זה חופש שאין לו שום מחסומים, אז זה לא נקרא חופש. מה זה הפילוסופיה הזאת? בן אדם רע לו כשהוא לבד בלי זוגיות, נפרדו ממנו, או אשתו מתה, בגלל שהוא בחופש גדול מדי בלי מגבלות? אם הוא, נניח, אני מגדיר מה זה חופש. חופש זה תחושה שיש לך אפשרות נניח לעשות משהו, אבל זה לא סתם שאתה יכול, אלא יש לך גם מחסומים, כי אם יש לך, אם אין לך... מה זה קשור לעניין? בעיה מרגיש רק שהוא לבד כי הוא בחופש מדי? כן, כן. יש לך תחושה שהוא... אז מה הבעיה בזה שהוא בחופש? הוא לא נהנה מחופש. למה הוא לא נהנה מחופש? כי אין לו שום מחסום, כלום, זה לא נקרא... לא, זה לא אמת. קודם כל בעיניים זה לא מצב שבאמת אין לו שום מחסום. דבר שני, מה רע בחופש? אתה אולי מתכוון להגיד שיעמום. כי בן אדם מתרגל למלא חלק מהזמן שלו באמצעות המערכת יחסים. אוקיי? אוקיי.
אוקיי, מה זה שיעמום? מה זה שיעמום? בן אדם לא מוצא דברים שעושים לו מספיק טוב בחיים. זאת אומרת, אם בן אדם היה יודע לשבת עם עצמו, אז בוא ניקח את זה לפרקטיקה. בוא נגיד נתחיל מהשייכות, אוקיי? אם נגיד השורש של השייכות זה נגיד שהוא רוצה תחושת ביטחון, אז אם נלמד אותו, נשאל אותו במה אתה לא בטוח בעצמך, מה חסר לך, אם הוא ילמד להיות בטוח בעצמו, אז זה יקזז את הצורך באנשים שיתנו לו תחושת ביטחון, לדוגמה. אם זה נגיד שייכות בשביל ליצור משמעות, אז בוא תנסה להבין אולי מה משמעות החיים, אז לא תצטרך להיות שייך לאנשים אחרים בשביל להרגיש טוב עם עצמך. אם נגיד לדוגמה זה נובע משיעמום, שבן אדם נגיד בשיעמום, כשהוא בלי מערכת יחסים, כזו, כשהוא בודד. תמצא לך תחומי עניין אחרים. נכון, צריך למצוא תחומי עניין. ואם הוא אומר שזה קשה, בסדר, אז תתאמץ. מה עוד יש? יש תחושה של נגיד חוסר ערך, נגיד לפעמים. נגיד, כמעט יש לו התניה במוח שאומרת שאם הוא לבד זה פחות טוב, לדוגמה. חוסר ערך, הוא לא מעריך את עצמו. הוא לא מעריך את עצמו, שהוא לא מוערך על ידי אחרים. ואז מה שצריך לעשות זה לבדוק מה האמת, האם באמת זה שאתה לבד זה פחות ערך? מולי את הערך שלך אתה יכול לשים במקומות אחרים? זה לגבי, נגיד לדוגמה, תחושת חוסר ערך. יש גם את הסיפור של, לדוגמה, אין את מי לשתף. אז שואלים את הבן אדם, למה אתה צריך את מי לשתף? למה אתה צריך מישהו לשתף אותו? ואז תהיה התשובה, מה התשובה? למה אני צריך מישהו לשתף אותו? הוא נהנה מזה שאחרים נהנים או משהו כזה. אז לך, תספר לאנשים, תעשה טוב לאנשים. לקבל מהם, למצוא. נכון, אז בדרך כלל, קודם כל, בדרך כלל אנשים רוצים לשתף בדברים הרעים יותר מאשר בדברים הטובים, כי הם צריכים עוד פעם פידבק לדעת איך להסתדר. אבל גם כשמישהו משתף בדבר טוב, ונגיד שמה נגיד רוצה את מי לשתף בדברים הטובים. חיזוקים. יפה, אז עוד פעם, אז זה בדרך כלל בשביל לקבל את החיזוק. זאת אומרת, התחושת שיתוף נובעת מחיסרון פנימי. בן אדם לא יודע לתמוך בעצמו, אז הוא צריך לשתף מישהו, משהו כזה. מה עוד יש? נגיד תחושת חוסר אהבה. עכשיו, בחוסר אהבה זה או שבן אדם מרגיש שהוא לא אוהב מספיק, או שהוא מרגיש שלא אוהבים אותו מספיק. בשני המקרים, גם את זה ניתן לפתור. או שבן ילמד לאהוב את עצמו יותר, או שהוא ילמד לאהוב דברים אחרים יותר. אבל כל החוכמה זה הטכניקה שגורמים לו לעשות את זה. זה בפני עצמו. אבל בפרקטיקה, המהות של התשובה הייתה נכונה. הדרך להתמודד עם בדידות זה פשוט לבדוק מה נתן לך מערכת יחסים, מה חסר לך כרגע, ולראות או איך אתה משיג את זה בצורה אחרת, או איך אתה מוותר על הרצון הזה? משלים. או איך אתה משלים איתו? זה האופציות. טוב, הבנו?